ויאמר שמדובר באישום בשוחד, האם נכון שראש הממשלה ימשיך לכהן? השאלה של ראוי או נכון, או האם זה ערכי ומוסרי או נורמטיבי, זו לא שאלה למשפטן. משפטנים עוסקים בשאלה האם יכול ראש הממשלה מבחינה משפטית, חוקית, להמשיך לכהן. ונכון לרגע זה הוא ראש ממשלה שנבחר כדין, וכל עוד אין אמירה אחרת של בית משפט שצריך לפרש סעיפים שמעולם לא עסקו בהם, אז התשובה היא, הוא יכול מבחינה טכנית ופורמלית להמשיך לכהן כראש ממשלה. אז אני רוצה רגע לחדד את השאלה שלי, כי את אומרת שמשפטן לא עוסק בענייני מוסר. האם פרופסור סוזי נבות, נכון להטיל על ראש ממשלה תחת כתבי אישום להרכיב ממשלה חדשה? זה כבר משהו אחר לגמרי, וזאת שאלה אחרת, משום שכשהוא בא להרכיב ממשלה, הוא לא בא בתור ראש ממשלה לשעבר, או ראש ממשלה של ממשלת מעבר, הוא בא בתור חבר כנסת. האם ראוי להטיל על חבר כנסת שגובש נגדו כתב אישום סופי בעבירות שחיתות חמורות? התשובה לדעתי היא לא. ומי שצריך להטיל את הרכבת הממשלה בעניין הזה זה נשיא המדינה, וזה ללא ספק אחד השיקולים שהוא צריך יהיה לשקול. ואני רוצה להתחבר לדברים שאמרה קודם דנה, שהם מאוד חשובים בעיניי משום הראייה הרחבה. קודם כל זה יום היסטורי, אולי אפילו דרמטי במובן הזה שקשה לנו להתעלם. ידעתי שמישהו ישתמש במונח הזה. זה נכון, אבל תראי, בבוקר אנחנו במצב שלא היינו בו מעולם. בעצם הוחזר המנדט בפעם השנייה, והכנסת מתבקשת לעבור לשלב השלישי של הרכבת ממשלה, שמדינת ישראל מעולם לא הייתה. אנחנו יושבים באותו יום בערב, עוד לא הספקנו לנשום לפעמים מהמהלך של הבוקר, וככל הנראה, לפי מה שאתם אומרים, יש החלטה על כתב אישום כנגד ראש ממשלת ישראל. אלה לא ימים כתיקונם, אלה ימים מאוד קשים למדינה. עכשיו, דיברתם על חסינות, אני חייבת הערה לעניין החסינות. בבקשה. כל מה שנאמר הוא כמובן כבודם של הדוברים, וכל מה שנאמר נכון, אבל לראש הממשלה בנימין נתניהו נכון לרגע זה, אין חסינות דיונית. הוגש כתב אישום, אין חסינות, הוא צריך לבוא לכנסת ולבקש אותה. הוא צריך לבקש אותה על סמך תיקון לחוק שמעולם לא פורש על ידי בית המשפט, שהוא הפרשן של, חוקי היסוד. חוק החסינות מאפשר לחבר כנסת לפנות בבקשה לחסינות רק אם מתקיימות עילות מאוד מוגדרות. העילות האלה הן קשות להוכחה. ועוד משפט אחד. חוק החסינות היא של חברי הכנסת. ושים לב מי שבא לבקש חסינות. מי שבא לבקש חסינות, הוא בא לבקש חסינות ככובעו כראש ממשלה. והשאלה האם חוק החסינות של חברי הכנסת, שנועד להגן על הכנסת וחבריה בפעילות הפרלמנטרית, אכן נועד להגן גם על התפקיד הביצועי של ראש ממשלה, גם זו שאלה חדשה. וואו, זה פיל.